הרשויות האמריקניות. שלום לפרשנית גלובס. שלום, שלום. קורין ליבר. טוב, זו תקופה לא טובה של הבנקים. תראה, זה לא קשור לדני דנקנר, שאני מאחלת לו שלום ושקט גם לנו, מאנשים כמותו. הוא היה יושב ראש בנק הפועלים, והוא ישב במאסר על פעילות שהוא עשה בבנק הפועלים. כן. אבל יש חקירה גדולה אמריקאית שעוסקת כבר כמה שנים, הם מחפשים את הכסף השחור, את הכסף שלא שולם עליו מס. הבנקים הישראלים, קודם כל בנק לאומי נחקר, זה כבר חקירה שנמשכה 4 שנים, שנגמרה רק לא מזמן, בשיתוף פעולה אקטיבי עם לקוחות הבנק, כדי להעלים מיסים, להעלים הכנסות, כדי שלא יצטרכו לשלם מיסים. זאת עבירה חמורה מאוד בארצות הברית. הבנק, בנק לאומי בישראל שילם 400 מיליון דולר רק כנס במקום משפט פלילי. חוץ מזה עלה לו הרבה מאוד כסף, כל האורחי הדין והמהלכים והיועצים וכל אלה. אותה חקירה מתנהלת עכשיו, אנחנו לא יודעים מה העוצמה שלה, נגד פעילות של בנק המזרחי בארצות הברית ובנק הפועלים בארצות הברית. הם נמצאים בשלבים שונים, אבל הם התבקשו, הם הגישו מסמכים, הם צריכים לענות על שאלות. זה, אף אחד לא יודע לאן זה הולך. האמריקאים לא הולכים לעשות חקירות אישיות כדי להושיב מישהו בבית הסוהר או להאשים אותו. הם רוצים כסף, הרבה כסף. טוב, מהאמריקאים נחזור אלינו. אם כל זה לא מספיק, אז עכשיו גם כחלון רוצה לקצץ ברווחים שלהם. כחלון רוצה לבצע שתהיה תחרות במגזר הבנקאי הפיננסי בכלל.